האם זה נכון שאין איסור לשון הרע כשמדברים אישי ציבור כדוגמת פוליטיקאים? התשובה במילה אחת פשוטה, לא נכון. לא, זה לא נכון. הלכות לשון הרע, זה שאדם העמיד את עצמו לטובת הציבור, והוא פועל ועושה, אני מקווה לטובת הציבור ולא רק לטובת עצמו, אבל זה לא מתיר לי לדבר לשון הרע. אם זה עניין לתועלת, שאני רוצה להבין למי יש את היכולות להניג את המדינה טוב יותר, למי יש את היכולות להוביל אותה להישגים נוספים במישור הפרטי, במישור הכלכלי, במישור המדיני, זה אתה יכול לתועלת לנסות ולדבר ולהבין, אבל לשון הרע, חלילה. למה? בגלל שאדם מוכן להיות איש ציבור, זה מתיר את דמו? ממש ממש לא. לצערי, בדברים הללו צריך מאוד להיזהר, ואנשים שהם אנשי ציבור, לעתים כשאתה גם פוגע בהם, תזכור לכל אחד מהם, יש גם משפחה מאחור, לכל אחד מהם יש גם ילדים שעלולים להיפגע ממילה לא ראויה, צריך מאוד להיזהר בדבר הזה, ובוודאי שלבדוק ולומר עשיית טוב זה דבר אחד, לדבר רע זה דבר שני, גם לפני בחירות, טוב שהזכרת את זה, כי אנחנו צריכים לזכור כלל, חז"ל זה חכמינו זיכרונם לברכה, הם היו מאוד חכמים, והם אמרו איזה הוא מכובד, איך תגיע למצב שכולם יכבדו אותך? המכבד את הבריות. לא זה שאומר, ההוא לא שווה, ההוא לא טוב, ההוא לא בסדר. זה שבא ומציין את המעלות שלו. אם כך תראה מערכת הבחירות, נקווה. וואה, מהפה של הרב, שם למעלה עם ישראל, באמת, אנשים, יש לנו תיקון בתקופה הזאת, זה לשון הרע.